אני במקור צלם, וככל שעסקתי בזה, לאט לאט גיליתי איזה רצון וכמיהה להתעסק במה שקורה בתוך הפריים. לקחת את הפריים ולהוסיף לו דברים, ליצור בעצם מציאות עשירה יותר. המציאות שאנחנו מצלמים היא נהדרת, אבל באמצעות visual effects אנחנו יכולים להוסיף המון שכבות לתוך המציאות הזאת. אין היום סרט, סדרה, או משהו שנעשה לקולנוע, שלא עובר טיפול מסוים של visual effects. יש מקומות שזה נעשה בכל שוט ובכל דבר, יש מקומות שהטיפול הוא קצת יותר עדין. זה מקצוע שצריך להילמד, וצריך להיות מוכר לכולם. שיעור visual effects הוא מחולק לשני חלקים. החלק האחד הוא בעצם עוסק ב-visual effects לבימאים. זאת אומרת, המטרה היא שיקירו את כל הכלים שיש להם בתור בימאים. ובקטע הזה אנחנו עושים את זה על ידי הדגמות. אנחנו יוצרים איזה, בונים סצנה בכיתה, מצלמים לדוגמה על green screen, אחרי זה לוקחים את הגרין סקרין הזה וחותכים אותו בכיתה ושמים רקע אחר של משהו שצילמנו. או שאנחנו נגיד מצלמים משהו בעולם מציאותי, מצלמה שינה, ועל זה עושים פעולה שנקרא tracking, עיכוב. אחרי תנועות המצלמה, ואחרי זה יכולים להשתיל בתוך זה דברים, דמויות או חפצים בתוך השוט שצילמנו. כשאנחנו עושים visual effects, אנחנו בעצם יכולים ליצור את המציאות שאנחנו רוצים, את מה שחלמנו לה ומה שקיווינו שיקרה. ואני יכול לקחת חללית ולהוסיף לה קרן לייזר שיוצאת ממנה, אני יכול ליצור את החללית עצמה ולהכניס אותה לתוך שמיים שבכלל צולמו במקום אחר, אני יכול לקחת בית נמוך ולהפוך אותו לרב קומות. יש לי המון המון אפשרויות, וכל האפשרויות עליהן היום מאוד מאוד נגישות. אני חושב שאדם שיש לו מחשב סביר, וקצת סקרנות והתעניינות, יכול ליצור היום visual effects ברמה שפעם הייתה אפשרית רק באולפנים מאוד גדולים עם ציוד וצוות מאוד רציני. בעצם כל אחד עם ידע שהוא צובר יכול לעשות מה שעושים היום בהוליווד.